משתדלת לעבוד... ולכן מה השאלה שלך? ולכן השאלה שלי, מה אני עושה לא בסדר, כי אני לא כל כך מצליחה. אוקיי, יש משהו שאת רוצה להשיג? כן. ואת לא מצליחה? כן. ואת שואלת מה אני עושה? לא בסדר שאני לא מצליחה. כמה תשובות את רוצה? אתן לך שתי תשובות. כמה שיותר. כמה שיותר, בסדר. תשובה ראשונה אומרת, לא משנה מה תעשי, לעולם לא תצליחי. למה? כי העולם גרוע. לא משנה מה תעשי, איכשהו לא תצליחי. זו תשובה ראשונה. במשהו. לא משנה, במה שאת רוצה לא תצליחי. מה שרצית לקבל, לעולם את תקבלי אותה. אבל אם לפחות הייתי מבינה את זה, תוך כדי עשייה שזהו, כאילו נגמר, והיה... מה את מנסה לעשות? מה את מנסה ולא מצליחה? אני, נגיד, יש לי פחדים מסוימים, אז אני, נגיד, מנסה לחשוב על סיטואציה מסוימת שאני משכת מפחידה אותי, נגיד, ואני מנסה כאילו לבדוק, טוב, בוא נבדוק מה כל כך מפחיד שם. כאילו, ממש מנסה כאילו להיכנס את זה. באיזשהו מקום, כאילו, מצד אחד זה באמת נראה, כאילו, טוב, אז מה... אז בי, מה את רוצה לפתור את הפחדים? כן. אז תגידי שאתה רוצה לפתור את הפחדים. לא, אבל אני מנסה לדאוג בסיטואציה, מה כבר כזה מפחיד, ואני עושה ממש להסתכל לתוך סיטואציה. אז גם אם יקרה משהו שאני הכי מפחיד שלי, טוב, נו, שייק לנו, מה לעולם? איפה הבעיה? אה? שזה כאילו לא עובד לי. פחד מהפחד. שזה לא עובד לך. רגע, רגע, לא, אז את שואלת שאלה אחרת. אם הבנתי נכון, מה שאת אומרת כזה דבר, את אומרת שלקח פחד. זה כמו שנגיד, אחד שמפחד מהגובה, מפחד מטיסות, אם הוא כמה שאתה... רגע, תקשיבי שנייה, אני אסביר מה הבנתי שאת רוצה לשאול. את שואלת שאלה כזאת, יש דברים שמפחידים אותך, זה עובדה. עכשיו, את בדעת, למה זה מפחיד אותי? אז מה אם זה יקרה? אז מה אם זה יקרה? הלכתי עם זה לסוף. עכשיו, בשכל שלך הבנת, כאילו, כשאת עושה את התרגולת בראש, את אומרת, אז מה אם זה יקרה? אז מה אם זה יקרה? זה לא רק כשאת רואה את הג'וק, את בורחת. זאת השאלה. נכון? עכשיו, בוא נגיד, ניקח שיש לה פחד מג'וקים. היא אומרת, ישבתי עם עצמי. חשבתי בהיגיון, למה אני מפחדת מהג'וק? מה יעשה לי הג'וק? יזנק עליי, יפיל אותי, מה יעשה? רק שימו אני אפול. תקף אותי, ירביץ לי, ייקח סכין. חול חלבון. מה? חול בא, חלבון. ואת מה? ואת מה? את בסך הכל לא עובדת עצמות, כן, לא. את הוא בסך הכל חלבון, כאילו את משהו אחר. עכשיו, את בעצם שואלת שאלה אחרת. את שואלת למה אין סינכרון בין מה שאת מבינה למה שאת מרגישה. תשובה. מה בא לך? מה? אני אסביר לך. בואי נתקדם קדימה, מה את צריכה לעשות? רואים אני לפחות תוך כדי עשייה הייתי מבטרת ו... בואי נתקדם קדימה. בואי נגיד לך מה את צריכה לעשות. תקשיבי, את אומרת כזה דבר. בשכל שלי הבנתי שאני לא אמורה לפחד. ובפועל אני מפחדת. מה לעשות? תשובה. ביום יום בדברים האחרים, תנסי לעשות סינכרון והתאמה בין מה שאני מבינה למה שאני אומרת. למה שאני עושה ביום יום, בפעולות הרגילות. לדוגמה, אם נגיד את מבינה שאת רוצה להיות בריאה, נגיד, את מבינה שאת לא אמורה לאכול משהו מסוים כי זה לא בריא, נגיד להשם. דוגמה, את מבינה שאת לא אמורה להשם, ואת מאשנת, נגיד, את מאשנת? לפעמים. אוקיי, את מבינה, את רוצה להיות בריאה. אני לא חושב שזו דוגמה טובה. אני, כל דוגמה היא טובה ותעצור. תקשיבו. תסתכלי. אם את אומרת, בשכל שלי אני מבינה שזה בסדר שאני מאשנת, אז אין לנו שאלה. אבל אם בשכל שלך את מבינה שזה לא בסדר שאת מאשנת, את בכל זאת מאשנת, מה את בעצם עושה לעצמך? אם יש משהו שאת מבינה שאת לא אמורה לעשות אותו, ואת עושה אותו בכל זאת, אם לדוגמה את מבינה שזה לא נכון מה שאת אומרת, ואת אומרת, נגיד שמישהו מכעיס אותך, נגיד שמשהו קרה ומכעיס אותך, ואת מתחילה להאשים אותו, ואת יודעת, אבל הוא לא אשם בזה, זה אני אשמה בזה. אם את מבינה משהו, ואת מתעלמת ממה שאת מבינה, מה את בעצם עושה? את גורמת לעצמך לשטיפת מוח, את עושה לעצמך שטיפת מוח, את גורמת לעצמך להחליש את השכל שלך. את כאילו גורמת לעצמך שגם כשהשכל שלך יגיד לך משהו, שאני לא תרגישי את זה, שאת תתעלמי מזה. אני אסביר. אסביר עוד פעם. אני, יש לי אלוהים. למרות שכאילו אמרנו אין לי אלוהים וזה, אני, יש לי אלוהים ואני מאמין לו, גם אם הוא משקר. לא אכפת לי מה.
עכשיו במקרה האמנתי לו, מאז שהאמנתי לו אין לי שום בעד יותר, אני עכשיו מאמין לו, לא אכפת לי מה יקרה, אני מאמין לו, ככה אינסטינקטיבית. האלוהים הזה קוראים לו אמת. יש מילה קדושה קוראים לה אמת, אם אני קורא משהו ברחוב ואני פוגש את האמת, אני עוזב הכל, הולך לאלוהים שלי. מה האמת אמר? האמת אמר ככה, משתחווה, קדוש. מה אני רוצה? לא מעניין. מה האמת? ככה, שתקופף. ואם מה שאני מתקופף נותנים לי אגרוף על הראש, אני ממשיך להתקופף, לא אכפת לי. זה אלוהים שלי, אני למענו מתקופף. מה זה העניין? זה כאילו שתי כוחות פועלים. רגע, תקשיבי, תקשיבי, אני רק רוצה להסביר עוד פעם. אסביר לך כעיקרון. יש ערך קדוש, שקוראים לו ערך האמת. עכשיו, אני מסביר שאני מבחינתי, לא משנה מה יקרה, אני עם האמת. בטוב או ברע, הגעתי לזה. מבחינתי לא משנה מה יקרה, גם אם אני אסבול בגלל זה, גם אם יהיה לי רע בגלל זה, גם לא משנה, אני מעדיף ללכת אחרי האמת מאשר לסיפורים אחרים. זאת אומרת, שאתה כל כולך הולך אחרי האמת, אז אתה מתחיל להתאהב באמת, אתה נקשר לאמת, האמת משמעותית עבורך, אוקיי? ואז אם יש לך איזה בעיה, שמשהו מפחיד אותך, אתה אומר, רגע, אבל מה האמת? האמת היא שאני לא מפחיד, אז אתה לא מפחד. אבל אם ביום יום יש דברים שאת מבינה, שהאמת היא כזאת, ואני עושה הפוך. האמת היא כזאת, ואני אומרת אחרת. האמת היא כזאת, וזה מה את בעצם גורמת לעצמך? את גורמת לעצמך להיות במצב שגם אם האמת ככה, שתתעלמי ממנה. את כאילו גורמת לעצמך ביום יום להתעלם מהאמת. ואז שיש לך את הצרה, זאת אומרת, איך אני אנצל מהצרה? בוא נבדוק מה האמת. ואת בודקת מה האמת, ואת מגלה שאת לא צריכה לפחד, אבל את כבר הרגלת את עצמך לא להיצמד לאמת. המנגנון שלך רגיל להתעלם מהאמת. אם את ביום יום מתמסרת לשכל, בואי נדבר על השכל שלך, שכל. מה אמרת? אמרת, בשכל אני מבינה שזה לא מפחיד, אבל אני מרגישה שזה מפחיד. זה מה שאמרת. אני יכולה לשאול דוגמה לסיגריה, אם נגיד... אם נגיד בא לי לעשן סיגריה, אז אני מבינה שהאמת היא נכון שזה גם לא בריא, אבל האמת היא גם שכשאני לא רוצה לעשן. זה בסדר, אני לא... יש גם אמת שזה לא משנה. רגע, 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 רגע. אני כשדיברתי על הסיגריה, אמרתי לה, אם את חושבת שזה טוב שאת מעשנת, אז לא דיברתי על זה. אני אומר שביום יום יש לפעמים דברים שאת אומרת אותם, שאת יודעת שהם לא מדויקים. זאת אומרת, אז לא, ואין לי כוח, מה עכשיו אני צריכה להגיד בדיוק מה קרה? בוא, כאילו. כי יש איזה משהו שאת לא בטוחה בו, ואת אומרת, אני בטוחה בו, אבל אני לא בטוחה בו, אז למה את אומרת שאני בטוחה בו? אז זהו, מה, אני עכשיו אברר את האמת עד הסוף? אין לי כוח, לא צריך. ואין, אני אקח דוגמה, נגיד, עם הג'וב. כן. נגיד, האמת היא שאני, לא, נגיד סתם, כרגע עשיתי בראש את החישוב, אז אוקיי, אבל אותך מתחיל מהג'וב, נגיד. אז למה בכל זאת הפחד עולה? אני חושב שהאמת היא שהיא לא צריכה מהג'וב, כי נגיעת מהג'וב. מדהים. סיגרון, כבר חפרנו על זה, זה אותו דבר, עכשיו בוא נתקדם. עוד פעם. עוד פעם, עוד פעם אני מסביר, יש בעיות בחיים. בוא נגיד שיש לך בעיה מפחדת מג'וקים, נגיד. בואי נניח שכל הפחדים בעולם, אם אתה מקשיב לשכל שלך, אין לך פחד. יש אלוהים קוראים לו שכל. אתה מתייעץ איתו, פונה אליו, הוא מביא לך את הפתרון, אם אתה הולך אחריו, אין לך בעיה. השכל. עכשיו. לא, בכל בעיה בחיים, כל בעיה בחיים, אתה בדיכאון, אתה כועס, אתה אומלה, לא, מה השכל אומר? אין בעיה, יפה. עכשיו, מה קורה? אם ביום יום אתה מזלזל בשכל, אם אתה מזלזל בו, אתה לא מתייחס אליו ברצינות, אז בזמן אמת שיש לך איזה בעיה, אתה בא להחזיק את השכל, אבל הוא בורח לך מהידיים, כי אתה כל הזמן נסגר להתרחק ממנו. אם אני נגיד... ביום יום, ביום יום, בדברים היום יומיים, בפעולות שאת עושה ביום יום. אני אתן לך דוגמה, את הולכת לחנות לקנות נעליים, בסדר? הולכת לקנות נעליים. אז אומרים לך, את רוצה את זה או את זה, יש לך התלבטות. והשכל שלך אומר לך, תקשיבי, תקחי את הנעליים האלה, או אל תקחי אותם, מה זה משנה? אומר לך משהו, אם את מתעלמת ממנו, מה את בעצם גורמת לעצמך? את כאילו אומרת, לא משנה מה השכל אומר, אני בשלי והוא בשלו. אז אחר כך שאת... מה? אפשר לשניה משהו? לא, תמתין. אז מה מסבירה כשתביני? מה לא הבנת? לא, אני חושב, אם אני... יש לי שאלה. אם אני רוצה משהו, אז אני אקח את זה, אם אני רוצה, זה לא אקח. אני אסביר עוד פעם. אז נסביר עוד פעם. תקשיבי, מה אמרת? אמרת, אני מבינה בשכל שלי שאני לא אמורה לפחד מהג'וקים, אני מפחדת. זה המצב. עכשיו, יש משהו
ואמרת, במה אני לא בסדר, במה אני לא בסדר, נכון? מה אני לא עושה נכון? יפה, יפה, יפה. עכשיו יש לי שאלה, ביום יום, חוץ מהסיפור על הג'וק, האם את חושבת שאת נצמדת לאמת שלך עד הסוף? את ביום יום. יפה, משתדלת פירושה, אני חושבת שלא מספיק, נכון? תני דוגמה. דוגמה? אגב עכשיו הייתי שקר, אבל זה מה יש. יש משהו מהבוקר, עכשיו שעה 10, בסדר? מהבוקר קרה משהו שהשכל שלך אמר לך משהו ואת התערמת קצת. אני התערמתי? כן. רציתי להבין למה אני אצפה את זה. לא, אני שואל, ביום יום, שכחי את הנושאים האלה, שכחי אותם. ביום יום, בדברים הקטנים, נגיד, האם אני צריכה לעשות ככה או ככה, והשכל אומר לך משהו, מה זה משנה, מה זה משנה, נו... אני לא חושבת שמה זה משנה. לא, לא משנה, משהו אחר. כל פעם מתלבט, יש לי אפשרות כזאת, פשוט אחרת, עכשיו יש לי כולה איזשהו קונפליקט. יש לי שאני לא מבינה, לא יודעת מה להחליט. אם ככה כדאי או ככה, ככה או ככה, אני אשאל שאלה אחרת, יותר מוקדת. יש לך איסורי מצפון, לא על דברים שעשית פעם, דברים שעשית פעם שכחי. היום, מהבוקר עשית פעולות, בשבוע האחרון עשית, יש לך איסורי מצפון על משהו שעשית בשבוע האחרון? את מתחרטת על משהו שעשית בשבוע האחרון? או שהוא, את אומרת, אני לא מתחרטת על שום דבר. אני מבחינתי, כל מה שהיה, אחרי. כן, יש לך משהו אחר. בסדר? גם אופציה. בסדר, יש משהו שמתחרטת. עכשיו אני רוצה לשאול שאלה. האם יש משהו שהשכל שלך אמר לך, אל תעשי את זה, ואת התעלמת ממנו, ועכשיו את מתחרטת על זה? משהו, או שהוא אמר לך, תעשי, ואת אמרת, אני לא אעשה. אז מה לדוגמה, את מתחרטת? רגע, את עשית טעות בשבוע האחרון בעיניי. יש איזה טעות שעשית בשבוע האחרון במשהו? אפילו שמרחת את המרגרינה לא טוב. לא משנה, משהו. ששכחתי את התריסים פתוחים בלילה. לא יודע, מה את מסתם? מה לדוגמה? מה לדוגמה? תמציא. אני צריכה להצמד את הפריט מסוים. יפה, יפה. תפריט מסוים, את לא נצמדת אליו. עכשיו. עכשיו שימי לב, את חושבת שאת צריכה להיצמד לתפריט הזה? מה האמת שלך? האמת שלך, לפי מה שאת חושבת, את חושבת שאת צריכה להיצמד אליו? לא מה את עושה, מה את חושבת שאת צריכה לעשות? בוא נגיד, את שלמה עם זה שאת לא נצמדת? אני לא יודעת. תקשיבי, תקשיבי. אם באמת לא היית יודעת, לא היית אומרת שאת מתחרטת. את חושבת שאת לא בסדר במשהו? זאת אומרת, את חושבת... שאת אולי כן צריכה להצמד לתפריט הזה יותר ממה שאת נצמדת אליו? אם לא, אז תגידי שלא. הלב שלך נקי לגמרי? אז למה הזכרת את זה כדוגמה? את הבאת את זה כדוגמה, לא? אלא איסורי מצפון מזה, אבל. לא, אבל היא הזכירה את זה. היא הזכירה את זה. אבל זה משהו ש... כאילו, זה רצוי שאני אעשה את זה, אבל זה לא כזה אכפת לי. למה לא אכפת לך? רגע, רגע, רצוי למי? לא, אל תדבר בשמה. רצוי למי? לא יודעת,